כן, מה בשבילך? הכסף. מה? בבקרה בבקשה? את הכסף, זה שוב. קצת אחד לזוז. אם תקשיבו למרות שלי, אף אחד לא ייפגע. אין מה שולחן. אתם, תעברו לפה. נתניה! תתקשר למשטרה! לא תהיה אצלי. נתניה זה השם שלך? כן, כן, כן. שמי אצלי. תודה. שאני רוקם. מה? כן, כן. אל תעזרי לו! יא כלבה, אני אפטר אותך, את שומעת? אתה שקט. אם תדבר עליי ככה עוד פעם, נראה לך. מובן? שרש, אני לא אראה אותך תם. אני מצטערת שזה לוקח הרבה זמן. יש כאן מסכת או משהו? אני לא יודעת. היי! כספת! יש פה? כן, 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 יש. תגיד! רק אל תירה בבקשה. איפה? בארון מתחת לקופה, מתחת לדלפה. זה השובר שם שלך. זה כל כך ברור. את רוצחת? לא, תודה. אני לא משנה. זה לא טוב לבריאות, אתה יודע. אני יודע, זה רגל רע. זה מפריע לך? זה המקום שלו. זה פעם ראשונה שמביאים אותי. כן. את סדר בסדר גמור. כן. כמה שנים בארץ? לא מדי. יש לך חבר? לא. ומה איתך? אני לבד. אל תראה! אל תראה! זה נגנח! זו נגנח כמו שאני יורה בה! אני יורה בה! אוקיי, אל תראה. שים ידיים על הדלפק. חסר ידיים. שב שם. שב עם כל. תודה. לאיפה אתה נוסע מפה? לסיני, אבל אנחנו חונה בחוץ. סיני. אף פעם לא הייתי שם. יש לך קסדה נוספת? לא, אבל אפשר לקנות בדרך. אני התפתחתי, מותק. היי, מותק, המשמרת השנייה שלה מתחילה. זוכרת? משמרת שנייה. קדימה. חשבתי משטרה? משטרה? יש לנו רמזור. אני אעשה את זה עכשיו. צה"ל השערה 1. משטרת ישראל, מוקד 100, שלום.
לאיפה אתה נוסע מפה? לסיני, על האופנוע, הוא חונה בחוץ. סיני? אף פעם לא הייתי שם. רומאו זאת הייתה פנטזיה נהדרת, אביר חלומותיי שבא מהגדה האחרת. הבטחת שנמריא הרחק מעבר לעצמנו, אבל נפלנו המומים והחלום איננו. אולי גזרה כפתה עלינו להיסחף עד סוף, כמו גלים וכירח המשוועים לחוף. ועכשיו עם השנים אני